את הסרטון הזה אני שולח לכם מתוך דירת מסתור שבה אני נמצא מחשש לחיי, אחרי שמאות אנשי ימין צרו על הבית שלי וניסו לפגוע בי ובילדיי. הודעות של איומים קשים לא מפסיקות לזרום עד רגע זה. כן, אני מפחד, אבל אני לא נשבר. קוראים לי ישראל פריי, אני עיתונאי. העלו אותי על המוקד בגלל שנתתי מקום, אמפתיה ותפילה גם לילדי עזה שנטבחים בהמוניהם. ישראל נמצאת בימים קשים מאוד. המראות מהמתקפה בדרום הופכות את הבטן. האבדות קשות, ישראל בטראומה. אבל מהר מאוד הטראומה והרגשות האלה חצו את הקווים ומוציאות מאיתנו הישראלים את מה שנזרע פה לאורך שנים והתעצם בממשלת הכהניזם הקיצונית שעלתה לשלטון. גזענות, לאומנות ועליונות יהודית. דם הערבית משתולל בחסות המלחמה, מסע גירוש ותיאור של כפרים פלסטינים. מתנחלים חמושים נכנסים לכפרים ויורים בתושבים. בכפר קוסרה למשל, מתנחלים ירו למוות ב4 תושבים. למחרת הם חסמו את מסע ההלוויה וירו למוות באב ובנו בהלוויה. קהילות מוחלשות נאלצות לעזוב את בתיהם בעקבות איומי המתנחלים והצבא. הכאב על הפגיעות שספגנו נוראי, אבל בחסות המלחמה אנשים מנצלים אותה כדי לקדם את המדיניות שתוכננה מלכתחילה, אפרטהייד, טיהור אתני ודחיקת הפלסטינים מהמרחב. המילה נכבה 2 כבר נאמרת בגלוי. תמונות של ילדים ערבים עם כוונת של רובה מכוונת עליהם מופצות ברשתות החברתיות עם הכיתוב הורגים היום את המחבל של מחר. ומעל הכל, ההרג ההמוני בעזה של אלפים רבים בלתי מעורבים ובהם כמעט 1,000 ילדים הופך להיות קונסנזוס. כל מי שמביע אמפתיה לסבל שאנחנו גורמים לחפים מפשע מסומן כבוגד ומאוים. כאילו אדם של ילדי עזה שקוף, כאילו פשעי מלחמה שלנו ינחמו את ההרוגים אצלנו. אני רוצה לפנות לשניים. ראשונים, אליכם אנשי המרכז בישראל. לפני המלחמה הייתה פה מחאה דמוקרטית מרגשת ומרשימה. אבל אם עכשיו אתם מדברים אותה שפה של בן גביר, אם בגלל הכעס והעצב אתם לא מסוגלים לתת אלטרנטיבה למדיניות המושחתת והפושעת של ממשלת ביבי וסמוטריץ', לא תהיה לכם מחאה לחזור אליה. כי זו לא דמוקרטיה. בבקשה חשבו מסלול מחדש, ובעיקר תשמיעו קול מוסרי נגד מלחמה חסרת תועלת, נגד הפצצת אוכלוסייה. תנו כתף לאנשים שחווים עכשיו רדיפה. מחר זה אתם. שנית, אני מבקש לפנות לעולם. שימו לב שאתם לא חוצים את הקו הדק, כי בחסות הנכונות והרצון שלכם לתמוך בישראל, יש פה ממשלה שמבצעת בשטח מדיניות של טיהור אתני, של סיפוח, של רדיפת מתנגדים ושל השלטת פשיזם על המרחב. בבקשה, אל תיתנו לזה יד. ספקו הגנה ועזרה דווקא לאנשים הטובים פה שיודעים את האמת. מעגל הסבל והשכול והכאב לא ייפטר בעוד כוח ועוד כוח, אלא אך ורק ביצירת שוויון וצדק לכל ילד וילדה בין הירדן לים.